בין 5 ל-6 יש בדיקת קורונה, אנא להיות פה, פיקוח נפש. מצווה גדולה, של ונשמרתם. למה גדולי האמונה שקמו ויקומו בעם ישראל מוכר שיהיו ענקי הלכה? למה זה כל כך מהותי? כי התורה היא אחת. הכל מחובר ומאורג ומסורג. תורת השם תמימה, שלמה, משיבת נפש. ירושלמי, כשהיא תמימה, היא משיבת נפש. משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. גם האמת זה כל האמת, מאלף עד תו דרך מן. כותב הרמב"ם הלכות ספר תורה, ספר תורה שחסרה אות אחת הוא כבר לא ספר תורה, הוא ככל ספרי הקודש. הכל מחובר. חכמים רצו לגנוז ספר קהלת, כי ראו בו פסוק שעלו לטעות, בסוף ירצו ולא גנזו. קושיה, שיורידו את הפסוק הזה, אי אפשר. כל ספר קהלת זה אחדות אחת. בכל התנ"ך, בכל המשנה, בכל הגמרא, הכל מאוחד. ולכן אנחנו רואים בכל הדורות שגדולי אמונה היו גדולי הלכה, וגדולי הלכה היו גדולי אמונה. הרמב״ם גדול הלכה הוא מורה נבוכים. רבי יוסף קארו גדול הלכה, שולחן ערוך, הוא ספר מגיד מישרים של גילויי מלאך שהוא רשם. רבי יהודה לוי גדול אמונה, יש בספר הכוזרי בירורים הלכתיים מסובכים ומורכבים כגון לגבי קו התאריך. הרלב"ג גדול אמונה, פסקים שלו מובאים על ידי הכסף משנה, וכן הלאה וכן הלאה. גם בגמרא אותם החכמים שמדברים בזה מדברים בזה. כמובן יכול להיות אחד יותר בזה אחד יותר בזה, זה יכול להיות. הלכה כרב באיסורי, הלכה כשמואל בדיני. איסורי כשרות נגיד, דיני בדין. למה? כי שמואל היה כל הזמן שם ורב כל הזמן שם, אבל גם רב היה גדול בדיני ושמואל באיסורי, אבל זה יותר מזה. אמר הגאון מווילנה אל השגת אריה, הוא בנגלה ובנסתר, אני בנסתר ובנגלה. הוא יותר גדול בנגלה מאשר בנסתר, אני יותר בנסתר מאשר בנגלה. וגם אנחנו הפשוטים, למה קטני האמונה צריכים שיהיו קטני הלכה?
אותו דבר. כי העניינים קשורים. בכל הלכה יש נשמה אמונית. זה לא סתם פקודות לציות קוזאקים. יש נשמה אמונית עמוקה שבעמוקות בכל הלכה. ובכל לימוד אמונה יש תוצאות וסדרים הלכתיים שנובעים ממנה. אומנם לא רואים. לא רואים לא את זה ולא את זה. לא רואים את הנשמה האמונית שנמצאת בהלכה, ולא רואים את הסדר שבלימודי האמונה. אבל לא בגלל שלא רואים, זה לא קיים. זה פועל באופן בלתי מודע. כלומר, אדם שלמד אמונה, יש לו ראש אמוני. הוא למד הלכה, יש לו ראש הלכתי. כאשר הוא פוסק הלכה, באופן לא מודע, הראש האמוני מסייע. וגם בכיוון השני, שלומד אמונה, הראש ההלכתי פועל פעולתו במסתרים. צריך להתאמץ כמה שאפשר לבטא, לגלות את החיבורים האלה. אבל אומר הרב קוק, כמה פעמים, צריך לעשות את זה בצורה מתוקנת, לא שטחית. כי אסור להרבב על הרחב הגדה. אבל לעשות חיבורים אפשר וצריך, כן? תשובת החתם סופר, המערבב הלכה בגדה, כמערבב בשר וחלב. אסור לפסוק הלכה על פי ענייני אמונה, אסור לברר ענייני אמונה מתור סוגיות הלכתיות. וככל שהלימודים ההלכתיים הם עמוקים, הם חידושים, יותר צריך תמיכה אמונית פנימית. וככל שעוסקים בדברים שבאמונה עמוקים שבעמוקים, יותר צריך הלכות מבוררות. התורה מקיפה שתיים. הלכה, הדרכה מה לעשות, אגדה, הדרכה מה לחשוב, מה להרגיש, מה להאמין. ובוודאי שזה קשור. אי אפשר לנתק בין שתי העולמות. אז היו הוגים שאמרו שהתורה היא לא אמונה. התורה היא רק הלכה. היא לא תורה מן השמיים, אלא חוקה מן השמיים. תורה, הכוונה, שיטה שלמה, עמוקה. לא חוקה מן השמיים. הוגים בגרמניה. לגיסלציון מן השמיים. לא נכון. אם זה רק חוקה, זה ייפול. למה? אם אני לא תופס את הנשמה, הגוף מת. למה? ואין דברים של מחשבה? לא, דברים שמחשבה אפשר לקחת איפה שאתה רוצה, הם אמרו. וגם לפי דעתם גדולי ישראל,
שכתבו ענייני אמונה, זה לא בשם התורה, זה הגותם הפרטית. לא נכון. וגם ההפך. אני רק יהודי בלב, באמונה. אבל אני לא מקיים. מה זה? אם האמונות לא באות, לא באות לידי ביטוי, אז סימן שהאמונה לקויה, כן? אם לכל ההלכה יש שורש באמונה, למה לא פוסקים הלכה לכל הלכה? למה לא מרבים הלכה לגדה? כי אנחנו לא מכירים את האגדה שבתוך כל הלכה. זה טכניק כי אנחנו... מה? זה טכניק כי אנחנו גדולים מספיק איתו? עוד פעם? זה סיבה טכנית, בגלל שאתה לא מספיק גדולים. זה לא סיבה טכנית. זה סיבה עמוקה מאוד. כי האגדה היא ים שאין לו סוף. איך אומר הרב קוק באורות התשובה? כמו שמאטום הקטן אפשר להפיק מיליוני קוביקים, גרם חומר גרעיני, הוא שווה 300 טון של פחם בקור גרעיני. וזה ים שאין לו סוף. ולכן אתה לא יכול להיות בטוח שמצאת את הכל. זה נכון שלפעמים האריז"ל פוסק על פי נסתר, אבל אלה בדברים שהם לא עקרוניים. האם אומרים קידוש בעמידה? קידוש בישיבה? קידוש חצי חצי? האם לעשות קידוש לבנה צריך בערך 3-4 ימים לאשכנזים, 7 ימים לספרדים? זה לא דברים עקרוניים. האם הלוויים צריכים ליטול ידיים לכהנים, לברכת כהנים? יכולים ליטול לבד? זה לא דברים עקרוניים. אבל עניינים חמורים, חושן משפט, אבן העזר, יורה דעה, לא תמצא. אם כי, בספר בן איש חי זה נמצא. אבל, לא רק הרב עובדיה יוסף כתב ספר שכחתי שמו, 8 כרכים. איך? תהליכות עולם. על הבן איש חי. ופירק את המקומות האלה. אלא גם איפה שהבן רישר חי, בעצמו היה חי, בבבל, כל חכמי בבל הסתייגו מהספר הזה. לא הסתייגו מן הענקיות שלו, לא הסתייגו מן התשובות שלו רב פעלים, אבל, וגם לא הסתייגו לגמרי מבן איש חי, אבל מהדברים האלה הסתייגו. פעם אמר הרב מרדכי אליהו, כתוב בזוהר שאסור לגנוב. מה תלמיד חכם שאל אותו? גם בלי הזוהר זה כתוב. נכון שהרב אומר את זה כדי לחזיק יראת שמיים? אמר לו, בטח. כלומר, אם אני אגיד לך כתוב בגמרא, אסור לגנוב. הרבה דברים כתובים. כתוב בשולחן ערוך, אסור לגנוב. וכי כל אחד מכם גדול מצוות. אבל אם כתוב בזוהר, יש חרדת קודש. אגב, הזוהר לא אומר אסור. הוא אומר וי. וי? לא, לא. הוא לא אומר חייב. זכאה אינון. אני רוצה את זה. אבל עדיין אני לא צריך את הזוהר לדעת שאסור לגנוב.
לכן אסור להרבב. אבל הפעולה היא בלתי מודעת. מי שלומד מתמטיקה, יש לו ראש מסודר. וגם כשהוא לומד כל דבר בתורה, זה מסודר, עם הוכחות, הכל. ולא שהוא לומד את הגמרא הזאת, טוב, נראה אם זה משפט פיתגורס או משפט אחר. לא שייך. לכן הרמב״ם אומר, אם יש לך ראש לא מסודר, תלמד גמרא, תלמד בפרק ה' של שמונה פרקים, תלמד קצת גיאומטריה, קצת דברים כאלה. גם הרמח"ל בספר דרך תמונות יכול לסדר את הראש. אז למה אנחנו לא לומדים פה מתמטיקה וזה? למדנו 12 שנה, יצאנו לחובה וכמה גלגולים קדימה. ודאי שזה משפיע. לא ישירות, אלא בדרך הלימוד. ומי שלא לומד אמונה, הוא לא מבין עד תום מה זה ארץ ישראל. כי ארץ ישראל זה דבר רזי. הרי זה אדמה. ואז כשהוא פוסק פסקים על ארץ ישראל, הם עלולים להיות צולעים. אף על פי שהכל פסקים. כל מה שרבינו הרב צבי יהודה אמר על ארץ ישראל, בספרים שלו, יש מקורות הלכתיים מדויקים על כל פרט ופרט. אבל מעל זה מתנוססת מחשבה אמונית עליונה. לכן, מי שהוא גדול באמונה ולא גדול בלאכה, הוא עלול לרחף באוויר עליון ולומר דברים לא נכונים. יש קטלוג שלם של דברים לא נכונים כאלה. כיוון שמהחושך יוצא אור, טוב, כבר הבנתם את ההמשך. אז זה לא נורא. אם עושים כמה דברים חשוכים. נו, גמרנו, הרסת את כל התורה. הגעת לשבתאות. שבתאי סבישה ובשם ירכב. מצווה גדולה עבירה לשמה. גמרנו. רווח כפול, עבירה ולשמה. ועושה עבירה לשמה. איזה עבירה, למשל? עריות. זה עבירה מאוד באופנה, כמה אלפי שנים, עריות. עבר על מם בית עריות, כנגד שם בן מם בית. אז זה נשמע. תלמידי שם תצבי, נשקו נשים. למה? ואהבת לך כמוך, כן, שכחתי כזה. טוב, אפשר לומר, כל השטויות שבעולם. אם אדם לומד אמונה, וזה מה שמעצב את כל המלאכים שלו, הוא לא לומד הלכה. אנחנו לא גדולי הדורות, אנחנו אנשים פשוטים, צריך ללמוד אמונה, וללמוד הלכה. גדולים, אמונה גדולה, הלכה גדולה. גדולי גדולים, הוא לא הכל גדול גדול, כן? מה קודם למה? זה תלוי. ילד קטן הוא מלא אמונה. כי נשמתו מהירה בקרבו. אפשר ללמד אותו עליך. אדם, ובמקביל להגדיל את האמונה.
וצריך ביחד. אין מה לא קודם למה. פעם היה ויכוח שחברי היה להם זמן פנוי, בישיבת מרכז הרב, התווכחו. מה יותר חשוב? עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל. ובאו לרבן הרב סיוד, אמר, ענן בשלימותה כעסקינן. אתה צריך הכל. אין שאלה מה יותר חשוב, מה קודם. זה הולך יחד. מה יותר חשוב? גוף ונשמה. אבל אם אין גוף ונשמה, נמחק. זה הולך יחד. כל אשר דיבר אלוקים נעשה ונשמע. חייבים ללמוד זה, חייבים ללמוד זה. אפשר לשאול אחוזים, אחוזים זה לא קשור לנושא. לא שומעים, עוד פעם. יש מדרגות בדבר, מה אני צריך להציג מה? מה הפירוש להתחיל? להתחיל ללמוד. במקביל. כן? מה עדיף לאכול? בשר או אפונה? צריך גם בשר, גם אפונה. אתה יכול יום אחד בשר, יום אחד אפונה. אתה חייב לאכול כל אבות המזון. אחרת אתה חולה. אותו דבר מזון רוחני. אז זה לא חייב להיות כל יום או כל שעה או כל 10 דקות. אבל באופן כללי, צריך ללמוד במקביל. איך אומר הרב קוק? לימוד הלכה זה מזון לגוף. לימוד אמונה זה אוויר. מה קודם? אוויר או מזון? אפשר לומר אוויר. בסדר, אבל... אם אדם רק ינשום, הוא ימות. יש תיאוריה כזאת ברפואה חלופית. לא צריך לאכול. מן האוויר נושמים כל מה שנצרך לגוף. וזה רעיון גאוני, לפתור בעיות העוני בעולם. כן, הבעיה היא... שאלה שניסו את זה מתו. ואלה שלימדו את זה, ואלה שעשו ניסויים, הם היו, היה רופא צמוד. ובשלב מסוים הרופא אמר, סטופ, לך לאכול. והיו כאלה שאמרו, לא, לא, הוא פקיר, הודי, הוא לא אוכל. עקבו בסתר, הוא אוכל. זה לא... לא לספר סיפורים. אתה חייב מזון. יש לו משל אחר לפעמים. מזון ושתייה. אתה צריך לשתות. הגוף הוא לא זוכר כמה, 90% מים. גם האוכל הוא ספוג מים. אפילו הבשר הוא ספוג. אתה צריך שניהם ביחד. כתוב, אם יש אדם שהוא בעל תשובה, זאת אומרת, עוד לא בעל תשובה, הוא מתעניין, אז כתוב, קודם ללמד אותו אמונה, אחר כך ללמד אותו הלכה. לא, ודאי. אם הוא לא מאמין, למה שיקיים את ההלכות? כמו שרב פעם נתן שיעור במכינה, הסביר משתמרו רמה, הוא אומר, בתלמיד, יש שאלות, כן. מי אומר בכלל שיש אלוהים? אם אין אלוהים, המשנה ברורה נופל, החידוש הזה. נו, ודאי. אז קודם צריך, אומר הרמב"ן, מדרש, המלך נכנס למדינה, קודם קבלו מלכותי, ואחר כך קבלו גזרותיי. ולגבי סדרי הלימוד, זה צריך להיות מקביל. לכן, אז יש קיצוניות אחת שאומרת שגאון בהלכה, שהוא לא גאון באמונה, הפסקים שלו לא שווים. ודאי זה לא נכון. הם שווים.
אבל תלוי באילו סוגיות. כמו שאמרתי בהתחלה, של ארץ ישראל, כן שיבת ציון, לא שיבת ציון. כן, בניין הארץ, לא בניין הארץ. כן מדינה, לא מדינה. כן צבא, לא צבא. כן אחדות האומה או לא, פילוג. אלה סוגיות מאוד מאוד עמוקות שצריכות להסתייע, כיוון שהיינו 2000 שנה בגלות, בעומק של אמונה. כשלא היינו בגלות, זה הכל מילתא דפשיטא. פשיטא שצריך ללכת לצבא, אלא מה? אתה רוצה שיהרגו אותנו? פשיטא שצריך מדינה, אלא מה? אתה רוצה להיות תחת שלטון בבל או שלטון טורקי? לא, מה, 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 מה זה השאלות האלה? ודאי שצריך לבנות את הארץ. אלא מה, נגור במדבר? זה דברים פשוטים. אבל 2000 שנה לא היה. אז שכחנו מה זה מדינה. שכחנו. אז איך נדע? אל תדאגו. היה אדם אחד שלקראת הגלות אמר יהיה גלות ארוכה. עוד מעט אוטוטוט יתחיל לשכוח את הכל. אנחנו עכשיו בחורבן בית שני. מה יהיה? לכן הוא הכניס את כל זה בספר אחד, ספר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי. כל הסוגיות האלה נמצאות בספר הזוהר. אבל כמובן, ספר הזוהר הוא כתוב בסינית, רק גדולי עולם מגיעים. באריזל, סידר, זה נמצא שם. אבל אנחנו לא מבינים. אנחנו מבינים. יש, אז היה הרב מרדכי עטיה. תלמיד חכם גדול. הוא הוציא לאור מחדש, יפה, כזה, מודפס. ספר פרדס רימונים לרבי משה קורדובר. יש לו הקדמה גדולה. הוא אומר, אתה חייב ללמוד זוהר. אם לא, אתה לא עולה לארץ, אתה לא ציוני. זה נכון. כל חכמי ישראל שעסקו בנסתר, עלו לארץ. כולם. כמובן, זה לא אומר שזה ללמוד זוהר. מספיק ללמוד ספר הוראות. ללמוד ספרים יותר פשוטים, אבינו מספר. אבל הם יונקים מסתרי תורה. וגם בכיוון השני. מי שלא יודע הלכה, הוא עלול לרחב ולומר כל דבר בעולם. הוא מביא משל בספר אורות התורה. כמו שלימוד, אדם לומד דברים נורא עמוקים, אבל הוא לומד גיאוגרפיה, כדי לדעת רחוב זה, רחוב זה. כנראה זה משל לקוח מפילוסוף קאנט, שהגה דברים מופלאים עליונים שלא מבינים כלום, אבל כדי לא לאבד את הרגליים מהקרקע, למד גיאוגרפיה. יש גם משל של איזופוס, על האסטרונום, הולך בחוץ, מסתכל בכוכבים ונפל בבור. לכן, צריך רגליים, על הרצפה, ולא לרחב. פעם, היה חסיד, ברסלב נחמד, היה בא לשיעורים שלי במרכז הרב. אז אני נותן שיעור, ועוד שיעור, ארוחה, עוד שיעור. אמר, זה לא אתה יכול לאכול. אמר, זה בעיה, לאכול. למה? כי זה שנת שמיטה, ופה מסתמכים על היתר המכירה, והיתר המכירה הוא אסור. אל תאכל. לא, אני בכל זאת אוכל. תאכל. אבל למה אני אוכל? כי לפעמים הצדיקים צריכים לרדת לתחתיות הארץ כדי להעלות את השפלים. את
תוכל מה שאתה רוצה ותגיד לי, לא בוא. נו באמת, נו באמת. אז כדי לעלות את הגנבים, אתה תהיה בכנופת גנבים ותעלה ניצוצות, זה שבתאות, הדבר הזה. שבתאי צבי הלך לסולטן, אמר לו, אני משיח בלה בלה בלה, תתגייר. אמר הסולטן, מעניין מאוד. ואני הסולטן, בלה בלה בלה, אם אתה לא מתאסלם, אני חותך לך את הראש. אמרו אנשי שבתאי צבי, הוא לא צוחק, הוא יעשה את זה. אז הוא יתאסלם. מה שיהודי פשוט לא עושה, הוא עשה. אמר, אני חייב לרדת לעומק הקליפות, כדי לעלות משם ניצוצות שהלכו לאיבוד. לא מגיד זה דבר הזה. ככה אפשר לעשות כל העבירות שבעולם. אבל הוא יודע, הלכה, אסור להתאסלם, לא להתאסלם. נגמר. כן? לא? לא יודע, אנחנו לא בדרגה ללמוד זוהר. מה אם? מתי כן? היה תלמיד חכם אחד, ולך הרב קוק, אמר, האם אני יכול ללכת לשיעור בנסתר של הרב הנזיר ברחוב אחרי זה? אמר לו הרב קוק, לא. אמר למה? מתי אדם לומד נסתר? כשהוא גמר ללמוד כל הנגלה. ונשארו לו דברים תלויים. אז הוא צריך ללמוד נסתר. אבל כבודו, עולמו, עוד לא מיצה כל מה שיש בנגלה. אז הוא צריך ללמוד נסתר. כל דבר, בהדרגה. בלי דילוגים או קפיצות. הרב ציודה בסוף הספר, בהערות, בפתיחת ההערות לעולת ראייה, הוא אומר, כיוון שהייתי צריך לציין מקורות, וחלק מהמקורות זה בנסתר, הוכרחתי לציין מקומות בנסתר. אבל אני לא מתבלבל. אני זוכר היטב את האזהרה של רבי אברהם פלם בפירושו על משלי שכחתי שמו, שמי שלא מבין בנגלה המגיל מדובנו, מי שלא מבין בנגלה שלא יתיימר לומר שהוא מבין בניסר. כלומר, רב ציודה אמר, אני מנגלה לא מבין. אז ודאי אני לא מבין בניסתר. אבל אין ברירה, צריך להביא מקורות הבית. כמובן, זה ענבה. הוא הבין בניסתר. אבל זה עיקרון. לא מדלגים. ומכיוון שכן, 99.999% לא שייכים ללימוד ספר הזוהר. עכשיו ספרי נסתרות. פעם הרב ציודה נתן שיעור, וכשהיו פסקאות באורות הקודש שהזכירו יוני נסתר, עבר עליהם מהר מאוד. ופעם תלמיד שאל, ומה חכמי הנסתר אומרים על זה? סגר את הספר, הפסיק את השיעור. זה היה שיעור למבוגרים. התחננו לו, בסוף אמרו, טוב, יבואו לשיעור הזה רק מעל, אני יודע, שיעור זין או משהו כזה. טוב, אמר, בסדר. זה לא בשבילנו, אנחנו לא מבינים. כן? הרב אמר שכל גדולי ישראל שעסקו בנסתר היו ציונים. כן. מה לגבי האדמו"ר מחב"ד האחרון? קודם כל, צריך לדעת,
שלא כל גדולי ישראל כתבו ספרים על כל דבר ודבר. יכול להיות המהר"ל, הוא יהיה גדול באמונה, אבל הוא כתב כמה ספרי הלכה, חידושים על הגמרא, וגם בספרים שלו מפוזרים פסקים, אבל ודאי עיקר יצירתו זה אמונה על הלכה. יכול להיות להפך, גדול בהלכה והוא לא כתב באמונה. יכול להיות עוד משהו, גדול בכל ולא כתב כלום. מי למשל לא כתב כלום? אליהו הנביא. לא כתב כלום. אז מה? זה הולך לפי כמות הספרים? עכשיו, הרבי האחרון מלובביץ' אמר הרב אשכנזי, יהודה לאון אשכנזי, המכונה אצל הצרפתים מניטו. היו הרבה שהציקו לרב קוק, כי לא הבינו מה כתוב בקבלה. לא אמרתי לא למדו, אמרתי לא הבינו. לא הבינו מה כתוב. אני הדל, הרבה פעמים קראתי שיחות הרבי מלובביץ' האחרון, אני לא מבין מה הוא אומר. כשהוא מדבר על נגלות, אני מבין. כשהוא מדבר על נסתרות, אני לא מבין כלום. תגידו לי, זה לא פלא שאתה לא מבין כלום. הרי לא כל אחד מבין נסתרות. אבל הרבי האחרון הוא עשה מהפכה. תמיד חב"ד, זה היה העילית של העילית, של השמנת העליונה, של הסולת הנקייה, של החסידות. כלומר, דברים עליונים נשגבים. הגיע הרבי האחרון לאמריקה, אמר, שינוי. אנחנו פונים לעם, אנחנו פונים לכלל, אנחנו פונים לכולם. לא רק ליחידים. אבל ברוסיה, ברוסיה זה היה ככה, באמריקה זה אחר. שינוי. זה לא שינוי של התורה, שינוי באסטרטגיה. עכשיו צריך, וגם חב"ד הולכים, עוסקים בקירוב, הולכים, כן, הכלל. אם כן זה מיועד לכולם. זה לא רק מיוחד ליחידי יחידים. אני בתוך שייך לכולם, אני לא מבין מה הוא אומר. נכתבו על זה הרבה מאוד מחקרים, לא מבין מה הוא אומר. ולכן הוא גם אמר בהלכה לא לעלות לארץ. באופן פרטי מותר לכל אחד, אבל לא כלל ישראל. שיחות ראה תשל"ב. אתה רוצה לעלות לארץ? לארץ הקודש? לא צריך. תעשה ארץ הקודש פה. כל מקום שיהודי עובד את השם, שם זה ארץ ישראל. לא מובן, לא מובן. משהו. והתורה לא ידעה את זה. אדרבה הוא אומר, עדיף להיות בגלות. כי אם אתה עושה עבירה בגלות, זה פחות חמור מעבירה בארץ ישראל. זה כבר נמצא אצל כמה ראשונים. אבל הלכה זה לא ככה. זה לא סיבה לא לעלות. לא מבין מה הוא אומר. אבל כתוב כל אדם בחוץ לארץ כעובד עבודה זרה. הוא עונה, על פי דברי חיים בן בצלאל, אחי המהר"ל מפראג, זה מי שיכול לעלות לארץ, אבל מי שלא יכול, וכשיבוא משיח מיד הוא עולה, הוא לא עובד עבודה זרה, נכון? רבי חיים בן בצלאל צודק, אבל עכשיו אפשר לעלות. מי מונע מלעלות עכשיו? זמן התוספות מבין אם אפשר היה לעלות, גם אפשר לעלות.
אז למה לא עולים? חידה. אלא צריך לחכות למשיח. השם זרק אותך לגלות, אתה צריך להישאר בגלות. לא ברצונך, זה לשונו, יצאת לגלות, לא ברצונך תצא מן הגלות. צריך לחכות למשיח. אבל זה מצווה. ואני לא מדבר על הפלג המשיחי שטוען שהוא המשיח, אז הוא המשיח, אז תעלו, דברים מאוד מורפלים. הוא לא אמר שהוא המשיח. הוא לא אמר שהוא לא ימות, הוא לא אמר דברים כאלה. אבל אם חלק גדול מהתלמידים אמרו דבר כזה, זה לא בא מן האוויר. ודאי הוא לא אשם בזה. אבל יש שם דברים לא מובנים. לומר שהרבי הוא המשיח, ושהרבי לא מת. לא יודע. פעם הגעתי לניו יורק, אז בשדה התעופה יש חסידי חב"ד, מניחים תפילין וחלקים. הוא אמר לי, כן, ראה אותי, אתה הולך לבקר את הרבי? אמרתי לו, לא, אבל אני נפגש עם רב חב"ד, הרב הזה. לא! לברר, לדבר עם הרבי החי עצמו. דברים משונים, לא כל חסידי חב"ד אומרים את זה. איך אפשר לומר שהוא חי? אני לא מבין. אבל קברו אותו. קברו אותו. לא. הוא יצא מן הקבר עם רומים. זה סינית בשבילי. ולכן, הרבי מלובביץ', אדם גדול, אדם קדוש, אדם עליון, אבל היו הרבה יותר גדולים ממנו, בדורו. גדולים מפסיקת הלכה, לא מדבר על בעלת הלכה, גדולים בגמרא, גדולים באמונה, זה לא מוריד את חשיבותו העליונה, אבל הוא לא מהשורה הראשונה. יש שם סברות, כמו שאמרתי פה, כנראה אפשר למצוא את זה. במחשב יש הכל. שיחה ראה תפשין למד בית, אם אני לא טועה. לא מרצונך יצאת לגלות, לא מרצונך לחזור מן הגלות, אין לך לבוא ברצונך, אתה צריך לחכות. דברים לא מובנים. אז הוא צריך להיות קיצוני אפור, יש אומרים, חב"ד הם כופרים, אתה אומר שטויות. חב"ד הם לא מאמינים, אתה אומר שטויות. הוא רזיס, אתה אומר שטויות. לפני כמה זמן ראיתי בחנות יד שנייה, בקבוק יין, של הרבי האחרון, לא בקבוק, בקבוקו. זה לא כל הבקבוק יין שלו, זה יין עם טיפה, טיפה, טיפה. קניתי בשקל, הבאתי לו מתנה, היה מאוד התרגש. לוקחים טיפה, שמים. זה אין בעיה. בחתונה לובשים בגדים של הרבי האחרון. מה, יש כל כך הרבה? לא, הוא לבש בגדים בשביל זה, והם נמצאים שמורים, ומי שמתרתן ורוצה, הם משילים לו ומחזיר. בסדר גמור, מה הבעיה בזה? סיכום, לגבי חב"ד, היה התלמיד של הרב צודה, היה, הוא חי בעזרת השם הרבה שנים, רב גדול, חב"ד. אמר הרב צודה, מה הרב אומר על חב"ד? אני אומר ככה, חב"ד זה חלק מן היהדות. הבעיה היא שלפעמים יש שם שחושבים שחב"ד זה כל היהדות. לא נכון. זה זרם אחד. והרב קוק, גם הוא לא כל היהדות. הוא רק
זרם אחד. ואנחנו חסידים של הזרם הזה. אנחנו לא פוסלים זרמים אחרים, כן. של האחרונה, כי כבר מאוחר. אני שמעתי שהרב שך אמר לחב"ד שהיא הכת הכי קרובה ליהדות. כן, זה שהם עובדי עבודה זרה, זה יותר מדי חריף. הם יהודים טובים, ירא שמיים, צדיקים, לא צריך לומר דברים כאלה כל כך חריפים. אמנם כתבתי שני מאמרים על זה, כתב אליי פרופסור אחד, פרופסור ירא שמיים, אמריקה, חריף מאוד, למה אתה אומר שהם לא עובדי עבודה זרה, הם הופכים מאדם אחד, אדם אחד, לאלוהים, כמו הנוצרים עוד לא. עשה לי כאב ראש. לא נכון. הם יהודים, צדיקים, ירא שמיים, טובים, במיוחד אורי זיסק, כמובן. ואי אפשר לומר שזה עבודה זרה וכו'. אפשר לומר, טעות. הרבה עושים טעויות. אפילו תלמידי ישיבה, לא ישיבה, עושים טעויות לפעמים. מה נעשה? זה לא מבחוץ. אז יש אומרים, יש שהם כותבים אצל חב"ד, הרב, המלך המשיח, הקדוש ברוך הוא. זה כבר לא עובר. אבל זה עשרות אנשים, וחב"ד גינו אותם, והוציא אותם החוצה. מה זה כזה, הקדוש ברוך הוא? אלא אפשר לומר שיש ניצוץ אלוקי ברבי. זה נכון. יש ניצוץ אלוקי כולנו, שם יש ניצוץ גדול. טוב, מספיק על הנושא הזה, יותר מדי אפילו. עד כאן. אי, שכחתי את זה. לא נכון. יש בחב"ד שאומרים שהקבורה של הרבי זה היה תעתוע.